הלאנג' הוא אחד התרגילים הטובים לפלג גוף תחתון, אבל אני רואה הרבה מתאמנים שעושים את זה לא נכון ומפעילים עומס מיותר על הברך. זאת הדרך הלא נכונה. העלייה על קצות האצבעות והמעבר של הברך קדימה הוא לא טוב לנו, הוא לא נכון, והוא הורס לנו את כל הלאנג'. אז יש שיטה לעשות את זה, מחלקים את התנועה לשתיים. קודם את הפסיעה קדימה, התנועה הייתה קדימה. מהרגע שדרכתי קדימה, הכיוון של התנועה שלי הוא ישר כלפי מטה. ככה הברך שלי בקו ישר מעל הקרסול, ודחיפה בחזרה אחורה. אז הלא נכון שלנו הוא זה, הכן נכון שלנו, נסו לעשות את זה ברצף, אבל אם זה קשה אז אפשר בהתחלה באמת לחלק כמו שאמרתי לשתיים. אחת קדימה, שתיים למטה, דחיפה בחזרה. אחת קדימה, שתיים למטה, דחיפה בחזרה.